הם סובלים מיחסי ציבור גרועים ומעוררים פחד וסיוטים, אבל העטלפים שמיד תראו הם בדיוק ההפך מגיבורי סרטי האימה דרקולה, בטמן וסופרמן. פרדי גרובר עם חוקרי העטלפים שמבקשים לנפץ את המיתוס. נשפון דק אוזן ונשפון מצוי ונשפון גדול ונשפון פגום אוזן ונשפון דק אוזן ונשפון מסופם, ויש לנו אפלולים ויש לנו אפלול מצוי ואפלול נגב, ויש לנו הטלפון בודנהיימר שהוא מין אנדמי לישראל באזור של ים המלח. תגיד, לצבות אותך? אתה אמיתי? כן. לצבות אותי. אני רוצה שתצבות את עצמך. אנשים משלמים כסף להגיע לארץ ישראל לראות את הטלפים. מה אתה אומר על זה? את עמרם צברי, פקח ברשות הטבע והגנים, פגשנו בשמורת הבניאס שברמת הגולן. הוא בא במיוחד משדה בוקר לספור עטלפים. בארץ יש עטלף פירות אחד ו32 מינים של עטלפי חרקים. הם יגיעו בלילה, אחרי השקיעה, לחפש כאן את ארוחת הערב. הם יוצאים לתפוס יתושים, אשים, והם באים גם לאכול אותם וגם לשתות. ואנחנו בעזרת הרשת הזאת מנסים לתפוס חלק מהם וללמוד להכיר מי נמצא כאן. עטלפי החרקים הם יצורים זעירים בגודל ציפורן, ומשקל גופם נע בין 2 גרם ל-40 גרם. אצל עמרם הגודל ממש לא קובע. אהבה. אהבה והערצה אפילו, הייתי אומר. לבעלי חיים כאלה, ליצורים הקטנים האלה של הבורא, שפשוט מדהימים. ברגע שאתה רואה עטלפים ואתה לומד להכיר אותם, להכיר את ההתנהגות שלהם, מה שהם עושים, אתה לא יכול שלא להתאהב ביצור הזה, ובאמת לעשות כל דבר כדי להגן עליהם. אבל העטלפים התמימים סובלים מיחסי ציבור גרועים, ומככבים בסרטי אקשן ואימה. כשאתה מספר לאנשים שאתה חוקר עטלפים, הם זוקפים גבה, עוברים לצד השני של המדרכה. אם זה שוטר למשל בלילה ששואל אותי מה אני עושה, אז בדרך כלל הוא עושה לי חיפוש באוטו, אם יש לי סמים או משהו כזה, כי זה נשמע כמו משהו שמישהו תחת השפעת אלכוהול או סמים אומר. אז למדתי לא להגיד את זה לשוטרים בלילה, אלא לחפש משהו שנשמע יותר הגיוני. אז כשהלכת לדייטים, אז באיזה דייט העזת להגיד שאתה חוקר עטלפים? בראשון. אתה יודע, יש את הבנות שמחפשות מישהו שיפרנס, אז כנראה שברגע הזה נגמר קשר ולא ניפגש יותר. דעות קדומות, סיפורים, דרקולה, מוצצי דם, כל מיני סיפורי עליבאבא כאלה ואחרים. אף עטלף לא נאחז לך בשערות אף פעם? לא. מאז הסכם השלום עם ירדן, נטש צה"ל עשרות מוצבים לאורך הגבול, ואלפי עטלפים השתכנו בהם דרך קבע.
ערן עמיחי מאוניברסיטת תל אביב עוקב אחרי הטלפים ממשפחת הפרספונים. אנחנו רוצים לדעת כמה שטח בעצם כל הטלף צריך בשביל להתקיים ממנו. מספיק אוכל, מספיק מקומות מסתור, איפה הוא מסתובב. הפרספונים מחסלים בלילה אחד מאות יתושים. הם מסוגלים לשמוע ולזהות בחושך משק כנפיים של יתוש. הטלפים מתמצאים בעזרת הסונאר. הם משמיעים קולות אולטרסונים שאנחנו לא מסוגלים לשמוע. לפי העדים שחוזרים אליהם, הם יוצרים איזושהי תמונה מנטלית של הסביבה. הרבה פעמים ששומעים את זה במכשיר, אתה שומע איך שהם מאתרים את הטרף, טיק, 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 טיק. ושהוא מגיע אליו, אתה רואה שהפולסים עולים במהירות, עד שבסופו של דבר, בשנייה האחרונה, לפני זה נשמע כמו טיק, טיק, טרק. הרגע הזה זה הרגע של התפיסה. הטלפים רבים בישראל נמצאים בסכנת הכחדה, וכאן עושים לילות כימים כדי להגן על חייהם וגם על כבודם האבוד. זה הטלף פירות, זה הטלף צמחוני שניזון מפירות. הוא בטח בא הנה עכשיו כדי לשתות, והוא יעוף מכאן לאכול תאנים בעונה הזאת או פירות אחרים שמבשילים עכשיו. היום זה הטלף שאפשר לראות בכל מקום בארץ, במיוחד בערים. ומוציא שם רע לשאר הטלפים באיזה שהוא מלכלך את המכוניות והקירות של הבתים בהפרשות שלו. אבל בסך הכל אפשר לראות שזה חיה מאוד חמודה. ממש נראה כמו כלב קטן, עיניים גדולות, אוזניים כמו של כלב. לא נראה איזה חיה מפחידה או מסוכנת. לא מבין למה יצא להם שם כזה רע לחיות האלה. כדור פרווה? הרגשת פעם ביד? ככה זה מרגיש. הזמן לא מתקתק לטובתנו, וקצת התחשבות בזולת, במקרה הזה בבעלי חיים, יכולה לעשות עולם יותר טוב. גם אם הוא ישן הפוך במערה. דווקא בגלל שהוא ישן הפוך במערה. ודווקא בגלל זה שאני לא יודע למה הוא ישן הפוך במערה. ואני חשוב לי לדעת למה הוא ישן הפוך במערה. ולמה אם הוא ישן הפוך במערה, איך הוא מצליח לשרוד. תנסה אתה להתעלות בבית על התקרה, נראה כמה דקות תחזיק מעמד. אנחנו פוגעים במערכת שמשרתת אותנו. זאת אומרת, הטלפי חרקים אוכלים חרקים. אז אם הם לא יהיו, אז אנחנו נצטרך לשמש בכימיקלים, נכון? אז במחלקה האונקולוגית יהיה יותר אנשים. 20 שנה עומדים בגבול השלום עם ירדן שורה של מוצבים נטושים, אין בהם דבר מלבד מיטות צהליות מחלידות וכמה שלטים עם סיסמאות צבאיות קלישאתיות, שלטים שמזכירים שפעם עמד במקום הזה בסיס. אם תיכנס לשם, הזהירו את יגאל מוסקו, אתה עלול לחלות בקדחת המערות, אבל אם בכל זאת תחליט להתגנב, ימתין לך בפנים סוד אפל גדול. מוסקו נכנס פנימה. הנה הכתבה. החייל האחרון יצא מתוך המוצב הזה לפני 20 שנה. מאז אין לאדם נורמלי מה לחפש כאן. אלא אם כן הוא מחפש את יצורי הצללים. כל יונק רביעי על פני כדור הארץ הוא הטלף.
יש יותר מ1,100 דגמים שונים של הדבר החמקמק הזה. זה לא עוד בעל חיים, זה השפיץ של הטכנולוגיה, הטייס הכי וירטואוזי, הצייד הכי מדויק, שחמוש בסונאר הכי מתקדם. לכל הטלף יש תדר שבו הוא משתמש כדי למצוא את הדרך בחושך. הטלפים הם רואים מצוין, אבל לחושך ראייה לא עוזרת, ואז הם מסתמכים על חוש שישי בעצם שיש להם, שזה קולות שהם מוציאים ומקשיבים לעדים שחוזרים אליהם. אתה שומע את הפרצפן הזה שאף כאן לידינו. זה מה שהוא צועק בעצם? זה הרדאר שלו. בעצם אם אנחנו בשקט מוחלט, אני סוגר את זה, לא שומעים שום דבר. אנחנו לא מסוגלים לשמוע את זה באוזן שלנו, אבל בעצם באמצעות המכשיר הזה אנחנו נשמוע את הרדאר שלו, שבעזרתו הוא מתמצא בחושך. ובאמצעות החוש הזה הוא יכול להבחין גם בדברים מאוד מאוד דקים, אפילו קור של עכביש הוא יכול לזהות בחושך כדי לא להתעכל בו. אם הוא כל כך מוצלח, למה לעזאזל הוא צריך להתחבא דווקא בתוך בונקר נטוש בבקעה? למה? בגלל זה. זה אבוקה של גז. זה מדליקים את זה, וזה מפיץ גז. זה היה כאילו מבצע קדוש כזה. אפילו בשמורת עין גדי היו מדבירים. זה היה מין פוביה כללית כזאת. המבצע הארצי להשמדת העטלפים נוהל על ידי משרד החקלאות ורשות שמורות הטבע משנות ה-50 של המאה שעברה ועד אמצע שנות ה-70. דוד מייקין היה חוקר עטלפים צעיר כשנכנס לראשונה למערה הזאת בעמק חפר ומצא את הפגרים ואת הפחיות הריקות של הגז שחלקן נותרו במערות עד היום. במערה הזאת היא אחת מיני מערות רבות שהיו מדבירים פה באופן שיטתי. אתה מעריך שהושמדו מאות עטלפים, אלפי עטלפים? לא, עשרות אלפים, זה לא, אין לי ספק. החקלאים טענו שהטלפי פירות גורמים להם נזקים. אני אף פעם לא ראיתי נזק ממשי של הטלפי פירות. אבל אתה מתמם, הטלפי פירות, אוכלים פירות. נכון, אבל אני לא מתמם. 2,000 הטלפים במערה, הם אוכלים הרבה פירות. בוא נגיד ככה, ש2% מהפרי מבשיל. זה מבשיל בצמרות, במקומות שמקבלים הכי הרבה שמש. האם החקלאי יוצא לקטוף את זה? אני שואל. לא. לא. מי אוכל את הפירות האלה? ידידיך הטלפים. נכון, בדיוק. אז יש טיעון שאתה מבטיח את החקלאים שהם גורמים תועלת. בגלל שבזה שמסלקים את הפרי שהכי בשל, הם מונעים נגיד זבובי פירות וכל מיני מזיקים אחרים. דברת העטלפים הופסקה רק לאחר שגילו שגז הלינדן מסרטן, לא מתפרק באוויר הקריר והחנוק של המערות, ומסכן ילדים סקרנים שזוחלים פנימה. בינתיים הושמדו רוב מיני העטלפים בארץ. היו 33, והאירוניה היא שרק אחד המינים הוא עטלף פירות. כל השאר הם צדיקים שזוללים חרקים, כמו אלה ששרדו במערה הסודית ברמת הגולן, שבפתחה אנו אורבים, מחכים ליציאה הגדולה של נקבות היזנובים. הם עושות את היציאה שלהם בתיאום מושלם. הם בהתחלה ישלחו מרגלות שיבדקו את השטח. אם הם יראו אותנו אז הם יגידו להם שאנחנו כאן, ואז אנחנו נפסיד את כל מה שבאנו לראות. אבל אם יגידו שהכל בסדר, הם יצאו ביחד ויעופו ביחד משהו כמו 15 קילומטר צפונה, ושם הם ירדו לאכול. מאכולות רק את המלכות של נמלים ממין שהוא מיוחד לישראל, לאזור שלנו. זה נמלים ענקיות, זה נמלים כאלה גדולות, עם כנפיים שעפות לפני החושך, אבל אחרי השקיעה. הן מאוד מאוד טעימות, אנחנו בדקנו את זה. אכלת? כן, הן מאוד ממש טעימות. בטוח הן קשורות לוויסות של האוכלוסייה של הנמלים באזור הזה. זאת אומרת שהם יבואו על האנשים ויפריעו ויפגעו בהזנובים. אז תהיה מכת נמלים. אז תהיה מכת נמלים. אם היינו יכולים לארגן בכל יישוב בארץ מערת עטלפים מהמין הזה, לא הייתם צריכים לקנות תרסיס נגד נמלים לעולם. דווקא עטלף הפירות שאבותינו קמו להשמידו, בנה לעצמו חיים חדשים בעיר. יש לו זולות שוות, כמו המבנה הטורקי הזה ביפו העתיקה, הוא מתרבה כמו שפן על ויאגרה, וכל לילה נוקם בנו על הסיפור ההוא של הגז.
כן, הוא יורק על בתינו ואפילו על הדבר המקודש לנו ביותר, על האוטו. רוצים אותם, הם לא באים. אולי זה סתם עלילה, טלף אחד לא באים פה. אם היית בא חודש לפני זה, היית רואה פה סערת הטלפים. היית עושה את הרעש הזה, ואני אומר לך, 30 או 40 הטלפים מסתובבים כמו משוגעים, שעומדים לך ככה ועושים לך ככה מול העיניים. הדבר הזה מפחיד ברמות שאי אפשר אפילו להיכנס, אי אפשר לעמוד פה. אתה מפחד, אשתי בכלל מפחדת לצאת למרפסת, כי היא אומרת שהטלפים האלה, עזוב את הלכלוך שעושים כבר את הרצפה, עזוב את זה כבר, אתה לא יכול, כי אתה מפחד שיעשו לך את הוושט הזה מול העיניים. בשביל מה קניתי מדופלקס עם מרפסת כזאת ענקית, כדי שאני אפחד? למה מבועטים ממנו כל כך? כנראה בגלל שהוא לא דומה לשום דבר אחר. הוא היונק היחיד שמעופף. הוא פעיל רק בלילה ומבלה את היום כשהוא תלוי וראשו כלפי מטה. והוא גם לא סותם את הפה. לך תדע מה הם זוממים עלינו בין יריקה ליריקה. הרעש שלהם, זה משגע את המוח. ניסיתי לשפריץ עליו מים, יש לי פה צינור עם שפריצר, ניסיתי, מצחיק אותם, הם לא צוחקים, כמו שאתה צוחק, גם הם צוחקים עליי. ניסיתי לשפריץ חומץ על העצים, יש לי את השפריצר של החוף, אתה יודע, עם חומץ 5%, השפרצתי עליהם לשם על העצים, שום דבר. מה אני יכול לעשות? לשפוך חומצה? אין לי מה לעשות, אני כבר גמרנו, אני לא יודע מה לעשות יותר. יש לנו את בטמן, שמאז שהוא ממש גור, הוא לא אוהב לשחק עם אחרים, הוא תמיד בשלו, יש לו את הטקטיקה שלו, הוא לוקח לעצמו אוכל, אם ניגשים אליו, הוא פשוט עובר משתי נקודות, ככה, אז לא מספיקים להגיע אליו. יש לנו וונדר וומן, יש לנו את סופר וומן. מה ההבדל בין וונדר וומן לסופר וומן? סופר וומן היא לא מבקשת טובות מאף אחד. וונדר וומן היא יותר אוהבת לקחת מהזכרים אוכל. וסופר וומן היא גם היחידה שהיא בלי גור. כל לילה ממש זה עניין של 5, 6, 7 שעות, מי יושן איפה. הם נכנסים לישון ואז זה מביא כף על השני, הוא נכנס, הוא יוצא, וכל לילה עוד פעם ועוד פעם, הם פשוט ככה, 4-5 שעות הם מבזבזים אנרגיה על להתווכח על מי יושן איפה. זה לא כאלה חכמים כמו שערן ויוסי ניסו לצייר אותם. הם מאוד חכמים, הם ממש לא סתומים. זה נראה לי יותר עניין של חברתי, ואחרי שיש את המריבות אז יש גם נשיקות. אולי זה בגלל סרטי בטמן, אולי זה בגלל שמדענים תמיד היו קצת מוזרים. בכל אופן, באקדמיה הטלף הוא הלהיט. עשרות חוקרים בארץ נכנסים לו לקישקן, עוברים לו בסונר, משקיעים בו סריקות MRI סופר יקרות, ומנסים להבין איך עובד הראש שלו. אפילו חוקר הציפורים הידוע יוסי לשם נסחף לעניין ומעביר באחרונה תקציבים מהציפורים לעטלפים. הקמנו קרן שנקראת קרן הדוכיפת, שאנחנו רוצים באמת לקדם כל מיני דברים שיעזרו לנו להגן על הטבע. האמת דווקא הקרן הזאת הייתה בשביל ציפורים, אבל העטלפים כל כך חמודים והם קרובים ויש להם כנפיים. שערן בא אליי, אמרת לו ערן אין בעיה, אני מביא את זה בזה, ונתנו לו את המימון בשביל לשים את המצלמה. למרות שאין להם נוצות, הסכמת? למרות שאין להם את קרן, כי אנחנו לא עד כדי כך פנאטים. עכשיו צריך לחזור לעטלפי החרקים. אתם זוכרים, החפים מפשע שהוכחדו במערות בגלל מדיניות החיסולים של עטלפי הפירות. לפני 5 שנים התרחשה כאן התגלית הגדולה. מצפון ים המלח ועד הכנרת, על קו הגבול הזרוע במוקשים שנחשפו על ידי הרוחות, פרוסים 20 מוצבים של צה"ל. חלקם ננטשו עוד בסוף שנות ה-80, והשאר לאחר הסכם השלום עם ירדן. למוצבים האלה אף אחד אסור להיכנס בעיקרון. הם מעבר לגדר הגבול, אז אנשים לא מגיעים לבקר בהם, ולצבא יש פקודות מטכ"ל שאסור להיכנס פנימה בגלל החשש לקדחת מערות. אנחנו כבר קיבלנו קדחת מערות כולנו, ואנחנו לא מחוסנים לפקודות מטכ"ל גם. אז נכנסנו למוצב הזה, מצאנו שהוא מפוצץ בעטלפים, מכמה מינים, עטלפים מינים נדירים.
הטלפולוגים התעלפו מהתרגשות למראה מינים שנחשבו אבודים, ודוקטור ערן לוין מיד סרטט חזון, להפוך את המוצבים מסתם מקלטי הטלפים לבתי החלומות שלהם. הטלפים התקשו להיאחז בתקרות הבטון, ולכן לוין וחברו החוקר ערן עמיחי מעצבים להם את התקרות מחדש. הכל באישור ובסיוע חטיבת הבקעה, ממש צבא ההגנה על העטלף. בעצם הטלפים הם קרובי משפחה שלנו, ומה שמייחד אותם זה היד שלהם שהפכה לכנף. אתה רואה את הגור כאן על האמא, האמא הפוכה, הנה הפה שלה הוא כאן למטה והאוזניים, הזנב שלה מקשקש כאן למעלה, והגור מחובר כרגע לפתמה המיוחדת הזאת שיש לאמא בשביל להחזיק אותו, ועם הרגליים הוא מחבק לה את הצוואר, בעצם משולבות לסביב הצוואר הרגליים, והיא יכולה לעוף איתו והוא לא ייפול. אין מה לדבר, לא סתם עשו מבטמן גיבור על. הנה הקטן הזה, שוקל 6 גרם בסך הכל, ומצויד בלב הכי חזק בטבע, 1000 פעימות בדקה. איך שנכנס החורף הוא מכניס את עצמו למוות קליני, ושורד חצי שנה בלי אוכל ובלי פעימות לב. פלא שהוא קם לתחייה אפילו אחרי שהופגז בגז. אנחנו בעד שיחליף כבר את היונה הכושלת בתפקיד סמל השלום, שנאמר, וכיתתו חרבותם לעיתים ומוצביהם למערות הטלפים. הבעיה הכי גדולה של הטלפים זה יחסי ציבור. זה החיה המושמצת ביותר, ואולי גם נעשה להם עוול הכי גדול. תמיד כשאני מדבר על טלפים, אני אוהב לדבר גם על גזענות. זה מאוד דומה. זה דעות קדומות על משהו שאתה לא מכיר בדרך כלל, שהוא נראה מאוד שונה ממך. הוא פועל בשעות אחרות, הוא נראה מוזר, יש לו איברים בולטים, יש עליו מיתוסים והרבה דעות קדומות. בשנות ה-30 התחילה הוליווד להשתמש בדמותו של העטלף והפכה אותו לערפד בעל ניבים ארוכים ומוצץ דם. בהיסטוריה של האומנות זכתה דמותו של העטלף לתיאורים מפוקפקים. בימי הביניים דמותו של לוציפר מאותרת בכנפי העטלף, אנטיתזה לכנפיים של המלאך. אצל האומן הספרדי פרנסיסקו גויה, העטלפים הם מפלצות, סמל של בורות וטירוף. ברגע שאתה לומד להכיר אותו, ואתה רואה אותו מקרוב, פתאום אתה רואה שהוא, לא רק שהוא גם יכול להיות חמוד, וזה אני לא מתווכח שאנשים שלעולם הוא לא יראה להם חמוד או יפה, אבל אתה מבין כמה הוא חשוב, וכמה הוא יכול להיות חבר שלך, וכמה אתה לא יכול בעצם בלעדיו, ואתה חייב לחיות איתו ביחד. והחשיבות שלהם היא על כמה מישורים. קודם כל הם טורף עליון, שעוזר לבקרה על גודלי אוכלוסיות של המון חרקים. החשיבות שלהם היא גם לחוקרי טבע. הטלפים נותנים לנו כלי להבין מה הבריאות של המערכת הסביבתית. אנחנו יכולים להבין המון על הסביבה בלי שנצטרך להתחיל לבדוק גם את הצפרדעים וגם את הלטאות וגם את זה וגם את זה וגם את זה. הבקעה היא נקודת מפגש של 12 מינים של הטלפים מתוך 33 הקיימים. כאן הם גם מספקים שירותי הדברה ביולוגית לחקלאי הבקעה. פה כל האזור הזה נקרא אזור אזור. אנחנו ניתן לראות את החקלאים שעובדים משתי גדות נהר הירדן. פה רואים חקלאים ישראלים, מהצד השני רואים חקלאים ירדנים שמאבדים את האדמה. פה בעצם עובר הגבול בינינו לבין ירדן. הנהר עצמו זה בעצם הגבול הבינלאומי לבינינו לבין ירדן. במרחק 2 קילומטרים ממזרח לכביש הבקעה, בשטח צבאי סגור שבין נהר הירדן לגדר, כ-20 מוצבים ששימשו את צה"ל וננטשו מאז הסכם השלום עם ירדן, הפכו בשנים האחרונות מקלט בעבור מי שנמצא היום בסכנת החדה. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו רוצים לתת לעטלפים בתוך המוצב מקומות אחיזה יותר טובים. בסדר? איך נעשה את זה? אנחנו נפרוס רשתות בתעלות שבהן נמצאים בעצם העטלפים בגג, בתקרה שלהם.
הטלפים יכולים להיאחז בפלסטיק של הרשת בצורה קלה ונוחה ולהתעלות כמו שהם מגילים לנוח עם הראש למטה. ומכיוון שיש פה כמה מינים של הטלפים, אנחנו נותנים להם אפשרויות שונות של אחיזה. חלק יכולים להתעלות על רשת חשופה, לחלק אנחנו נעשה נטיפים וזקיפים מלאכותיים באמצעות הקצף, ולחלק פשוט נשאיר גם את הנקודות אחיזה קיימות. בארץ חוקרים את אוכלוסיית העטלפים כבר 3 עשורים. לחוקרי העטלפים ואנשי רשויות הטבע, הדרך שהעטלפים עושים ברורה. במהלך השנה הם נודדים ממדבר יהודה ועד הגליל, אלא שעונת האביב הייתה להם בגדר תעלומה. לא ידענו לאן הם נעלמים. כל הנושא שלהם שהם מאוד מאוד בתנועה כאן, לאורך הבקעה, לאורך ים המלח עד הכנרת, ובעצם יש תקופות שהיו לנו חורים שחורים. הם מסתובבים המון בשטח ומחפשים. יום אחד אביעם אמר לי, תשמע, קיבלתי דיווח שמישהו ראה הרבה מאוד עטלפים במאי, במנזר נטוש ליד קסר אל יהוד. אז היה אזור סגור למבקרים על גדות הירדן. בוא ניסה לראות מה קורה שם. הכל היה ריק, היו סימני גללים, וממול עומד מוצב נטוש. אמרתי, אם הם לא כאן, אולי הם שם. נכנסתי וכל העטלפים קפצו מול העיניים. נדלק לנו הרעיון, יכול להיות שהמוצבים האלה שנטושים ככה בשנים בעצם משמשים בית לעטלפים. וראינו שלא נוח להם במוצבים, שזה איזושהי ברירת מחדל, כי זה המקומות הלא מופרעים. היה להם מאוד קשה להתעלות מהתקרות של המוצבים, היה להם קשה, המעברים לא היו נוחים, היה הרבה זבל בתוך המוצבים. אמרנו, אולי נהפוך את המוצבים האלה, שאף אחד לא משתמש בהם, לבית בשביל העטלפים האלה. אז הבריק לי רעיון ואמרתי, ערן, נשמע, בוא נשים להם אמצעים יותר נוחים. באנו, לקחנו כל דבר אפשרי, מתחנו חוטים, חבלים, הבאנו כל מיני חומרים, קרשים, המון דברים ניסינו, ב6-7 מוצבים. ובאנו שנה אחרי, ופתאום אתה פשוט רואים מתחת לרצפה, הכל מכוסה גללים, ואמרנו שזה בינגו. הקפיצה הגדולה הגיעה בעצם שהצבא קיבל אותנו ואת הרעיון שלנו, והסכים גם לוותר על המוצבים, וגם לשתף איתנו פעולה מעבר ללוות אותנו בסיורים, אלא בעבודה במוצבים עצמם. יאללה, תריב אותם. אני טוב לפה, אני איתך, ככה. כמה נקודות אחיזה יש. למה הפסקנו לעשות עם ה... טיח? טיח לא נתפס על ברזל, זה מותאם למוצב. טיח זה למוצבי בטון. למרבה ההפתעה, אחת המנהיגויות הראשונות שתפסה אחריות על הסביבה, זה באמת הצבא. גורם שכביכול לא אמור בכלל לשמור על הטבע, זה לא מעניינו. חשיפה כזאת, בלתי אמצעית, זה לא דבר שאפשר לעשות אותו בכל מקום. בדרך כלל זה דברים שלוקחים עשרות שנים, ופה עבודה קטנה וקצרה, ורואים את ההשפעות מיד. ואין ספק שהשיתוף פעולה זה בין כל המערכות האלה, החברה להגנת הטבע, רשות הטבע והגנים, הצבא, כל אלה בסופו של דבר גורמים לכך שיש פה סיכויים להצלחה גדולה, שהיא הרבה מעבר לעטלפים. השימוש במוצבים האלה הוא שימוש עונתי. רוב המוצבים האלה משמשים לנקבות שבאות להתרבות פה. הן מגיעות באביב, והן באות פה להמליט את הגורים שלהם. יש פה הרבה אוכל, יש פה מקום בטוח. פה גם נכנס שוב התיאום עם הצבא לגבי מועדי השימוש שלהם במוצבים הנטושים. אז הנה, זה החשוד העיקרי. העטלף הזה זה עטלף חרקים, הוא נקרא יזנוב קטן, על שם הזנב הארוך מאוד שיש לו. לרוב העטלפים אין זנב כזה ארוך. עטלף זה יונק, זה לא ציפור, הוא מכוסה פרווה. האמא מניקה את הוולדות מפטמות שמוציאות חלב, והכנף של עטלף היא בעצם יד טיפוסית של יונק. אפשר לראות פה את האגודל שנמצאת מחוץ לכנף, הדבר הזה, ובתוך הכנף עצמה ישנן 4 אצבעות האחרות. הנחיריים נמצאים פה. זו חיה מאוד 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 חמודה. אין בעיה להתקרב. בואו תתקרבו. לא יהיה לכם הזדמנות לראות את הטלף כל כך מקרוב. למרבה ההפתעה, אחת המנהיגויות הראשונות שתפסה אחריות על הסביבה, זה באמת הצבא. גורם שכביכול לא אמור בכלל לשמור על הטבע, זה לא מעניינו. מבחינתי זו הייתה הפתעה גדולה מאוד, זאת אומרת, הפתעה אפילו מצוינת. בסופו של דבר שמירת טבע, אם היא נשארת נחלתם של משוגעים לדבר, היא לא תתקיים. והעטלפים זה אחד המוקדים המעניינים.